אנחנו מתחילים סימן קפט ונחבר את הפרשיות הקודמות לפרשה הזו. ובכן, עניין הבסתות, כבר דיברנו, בסתות, מחלוקת דורייתא או דרבנן. ומה נפקא מינה? אם עבר הבסת ולא ראתה. זה כל, האם חזקה אורח בזמנו בא, חזקה אלימתא, שקובעת שהאישה ודאי ראתה, גם אם לא ראינו כלום, גם אם לא הרגישה כלום. חזקה אורח בזמנו בא, רואי ואישה כבר למודה לראות שלושה פעמים בצורה שווה, באותו דרך, באותו חודש למשל, רואה כל פעם בראש חודש, ביום, שכתוב בסעיף י"ג, באותה צורה, לכן היא קובעת שלזמן הבא, גם אם היא לא תרגיש כלום, חזקה אורח לזמן הבא. זה למען דאמר בסתות דאורייתא. למען דאמר בסתות דרבנן, כמו שהתוספות דווקא זין פסקו שבסתות דרבנן, אם הגיע הזמן ולא ראתה, אני אומר, היא טהורה. למעשה היא טהורה אפילו בלי בדיקה. אלא מה? שהרמב"ן והרשב"א אמרו, לא, אסורה עד שתבדוק. וזה נראה כקנס כזה, כיוון שהיא לא בדקה באותו יום, תבדוק לאחר מכן. למה? כי תחשוב, אחרי שבוע תבדוק. ומה, מה זה מועיל שתבדוק לאחר שבוע? אלא ודאי, זה כמו קנס, וככה זה מפורש בחידוש הרמב"ן. קנס מאיפה? מי, הראשונים? כן. מי לבד את הקנס? כן. ראשונים. כי לא מוכר בגמרא שאסורה עד שתבדוק. לא. ובכן, אנחנו פוסקים הלכה וסתות דרבנן. כל זה לגבי עבר הווסת ולא ראתה. נושא אחר שלמדנו בקפ"ד זה פרישה סמוך לווסת. שזה לכאורה לא יותר חמור מהווסת עצמו. אם הווסת עצמו לא מוכרח להגיע, איך הפרישה תהיה יותר חמורה? ככה אומר רבי יוסף. ככה משמע לא פשוט. ולכן הוא דחה את משמעות הראש בשם ספר התרומה שהפרישה היא דאורייתא מהפסוק והזהרתם בני ישראל מטומאתם. הרי אין פסוק על הווסתות, יש פסוק על פרישה סמוך לווסת. אף על פי כן, אומר רבי יוסף, זה הסמכתא לא רק לפוסקים שבפירוש אמרו שפרישה דרבנן, כמו הרשב"א ועוד, אלא אפילו לשון הספר התרומה שמשמע דאורייתא לאו דווקא. רק יש סמך דאורייתא, לא יותר מזה. אבל מצאנו ראשונים בפירוש שדיברו על פרישה סמוך לווסת דאורייתא. אם בזמן הווסת עצמו, כמו שחוכמת אדם, התשובה, וגם יש ריטווה במסכת מכות, שאומרים שבזמן הווסת עצמו, דאורייתא. מה זה בזמן הווסת עצמו? בזמן הגמרא, כמו שרואים במשנה, היה לא רק יום לווסת, אלא אפילו שעה לווסת. אם כן, יש לנו עכשיו עיסוק בסימן קפט למה? מה נקרא ווסת? אם לדין פרישה, אם לדין עבר הווסת ולא ראתה. וכמה סוגי וסתות ישנן? כמו שהבית יוסף כתב. עוד מילה אחת קטנטנה, למה החזקה של הווסתות גרועה מכל החזקות? למה כל חזקה דאורייתא? וכאן יש פה מקום לומר שחזקת רבנן. אז כבר אמרנו, כיוון שאישה יכולה לראות מסיבות אחרות מאשר חוץ הווסת עצמו. כמו בהלה, כמו קפיצה, כמו אכילה של דברים קשים, שחריפים, אז יכול להיות גורמים אחרים או היריון. על כל מיני גורמים אחרים יכולים לבוא ו... כן, זה גם אחד הגורמים, על אף שדיני וסתות במשנה הם לא קשורים לאישה נשואה. כל אישה יש לה וסת, דיה שעתה, לגבי מה? טומאה וטהרה. זה לא משנה באיזה מצב היא נמצאת. אז למה, עוד הפעם, בסיכום, למה
החזקה הזו יכולה להיות לא דאורייתא, תשובה, כיוון שא' אישה היא בחזקת טהרה, דבר ראשון. יש שתי חזקות נוגדות אחת את השנייה, א' חזקת טהרה שלה, וב' חזקה רואה בזמנו בה. ושתיים, החזקה רואה בזמנו בה יכול להשתנות פני כל מיני גורמים, אם זה קביצות, אם זה אכילות, דברים מסוימים, אם זה חלחלה, כמו שכתוב אצל אסתר המלכה, ותחלחל המלכה מאוד, אם פני עין הרע, כמו שנראה בעניין וסת השעות, מצאנו כמה וגורמים שיכולים לשנות ולבלבל את הווסת, ולכן זה חזקה... לא הבנתי אם אתה רב בסיפור של מגמר. נגיע, שנייה. עכשיו, במשנה, איזה וסתות מבוארים להיות מקוריים? תשובה, פרק ט', משנה ח' וט', הווסת הכי ברור זה וסת הגוף, שהגוף מאותת לנו שהווסת מגיע. כמו שכתוב, כל אישה שיש לה וסת די השעתה, ואילו הן הווסתות מפהקת ומעטשת, חוששת בפי קרסה, בשיפולי מאיה, ושופעת, כמין צמרמורת אוחזים אותה, כן כיוצא בהם. כולם אותו משפחה, שווסת הגוף. וכל שקב עליו שלוש פעמים, הרי זה וסת. במשנה כתוב רק על הווסת הגוף עצמו. הרמב״ם למד שווסת הגוף צריך לבוא ביום מסוים. אם הווסת הגוף עצמו לא מגיע ביום מסוים, הוא לא מספיק מוכיח שזה הווסת. יכול להיות אירוע מן האירועים שגרמו לה שכואב לה פה או שם או מפעקת כל מיני דברים, אבל לומר שזה ייקבע כווסת צריך גם ביום מסוים. זה שיטת הרמב״ם. לא כן, הרשב"א ורוב הראשונים ושולחן ערוך עצמו, ווסת הגוף הוא עומד בפני עצמו גם אם הוא לא בא ביום מסוים. ויש מה שנקרא וסת המעשה. מה זה? אישה קופצת. קופצת ורואה. יש שתי לשונות בגמרא, האם קובעת אישה מחמת אונס, או שהיא לא קובעת. זה לא מופיע במשנה. ומה ההבדל בין וסת האונס לווסת הגוף? שניהם זה סימנים. שניהם זה גורמים. לכאורה, התשובה היא, וסת הגוף זה גורם חיצוני שמביא דם. לא כן, וסת הגוף, זה לא, הווסת, התופעה הזאת, היא לא גורמת לדם, הפוך, הווסת, הדם שמגיע, הוא שגורם לתופעות האלו שהיא מתעטשת, מפהקת, כמו שעברות הספות, צריך להיות מתעטשת, מפהקת בצורה משונה, מספר פעמים, שש, שבע, זה כבר לא דבר גיל, זה כבר הוכחה, שזה הווסת שגורם לתופעות. לא כן, אם יש תופעות שגורמות לווסת, דהיינו קפיצה או התאמצות, זה נקרא אונס. או אם יש לך חריפים. עכשיו, האכילה דברים חריפים, יש שלוש דעות. האם זה נקרא אונס? כי זה גם כן סוג של אונס. שמה? שמשהו אחר גורם לווסת. עוד דבר, זה אונס. זה, עוד הפעם, באכילה הדברים חריפים יש בסעיף קו ג' שלוש דעות בנושא הזה. האם זה כמו אונס, או שלא כמו אונס, אלא כמו וסת הגוף, או שיכול להיות אפילו דברים שמצטרפים יחד, פלפל, שום ועוד, או שזה עוד דווקא כל דבר מיוחד. הנה, אתם רוצים לראות בסעיף קו ג', כל אלו הווסתות שנקבעים על ידי מקרה, אין אחד קובע עם חברו, אלא כל שפי הקה שלוש פעמים וראתה קו הווסת, אבל אם פי הקה פעם אחת, תשעה שתי פעמים, אין מצטרפים. זה מובן, כי הגוף
הוא מאותת בצורה עקבית לכאורה. עכשיו, אומר הרמה, אכלה שום וראתה, אכלה בצל וראתה, אכלה פלפלין וראתה, יש אומרים שקבל הווסת לראות על ידי אכילת דברים חריפים. אז לא רק שזה וסת, עליו שזה גורם חיצוני, למה? כי זה גורם חיצוני שמעורר את הגוף. מה הוא עושה אחרי דבר חריף? הוא מעורר את הגוף סך הכל להתחמם ולגרום וסת. זה לא כמו אונס, קרע, מכה. זה דעה ראשונה של הראש והמרדכי. דעה שנייה, יש אומרים, שכל מה שראה את זה מאכל, דינו כמו ראה את זה קפיצה, ושאר מעשה שהיא עושה, שמקרה ראייה על ידי אונס, ואין הקובעת וסת, אלא עם הימים. זאת אומרת, אם היא קופצת ביום מסוים, אז היום לבד לא הופך מספיק ברור כגורם, אלא היום פלוס האונס. קופצת בראש חודש. אז היא קבעה לקפוץ בראש חודש ולראות. וזה נראה דעת השולחן ערוך, שהשמיט העניין של דברים חריפים. למה השמיט? זה כמו אונס. ואונס כבר כתב בסעיף י' א'. דעה שלישית, יש אומרים, שדינו כפסת שתראה דמקרה שבגופה, הכי מחמיר, וקובעת אותו אפילו בלא ימים שווים. מה ההבדל בין דעה זו לדעה הראשונה? שהדעה הזו שצריך להיות באותו דרך, בצל בצל, לא כל הדברים החריפים. טוב, זה הסוג הווסת המיוחד הזה של אכילת דברים חריפים, שגם כתוב בברייתא. אבל במשנה כתוב וסת שבגופה, לא וסת אחר. שתיים, יש במשנה יוד, חטא ויוד. הייתה לימודה להיות רואה יום 15 ושינתה להיות רואה ליום 20. המשנה הזו מתפרשת בשני אופנים, או ליום בחודש או להפלגה. עוד פעם, הייתה לימודה להיות רואה יום 15. מה זה יום 15? מהראייה הקודמת או מהטבילה הקודמת. יש שתי לשונות בראשונים. אם תגיד יום 15, סביר יותר שזה מהטבילה. אז זה הפרש של 22 ימים לפחות. גם בזמן המשנה שהיו טובלים אחרי 7 ימים. זה מינימום 22 ימים. זה כבר מתחיל להיות איכשהו קשור למציאות הידועה. אז הייתה לימודה להיות רואה יום 15, ואם זה הכוונה חודש, יום 15 בחודש, אז כל חודש 15 היא רואה. עכשיו, מה ההבדל בין וסת החודש לווסת ההפלגה? תשובה, זה חודש מלא וחודש חסר. כי אם אתה אומר שהחודש גורם, אז זה לא משנה, פעם חסר, פעם חודש, פעם מלא. מה שגורם פה זה ההשפעה של הירח על המשיכה ואיך שמתמזג עם הגוף שלה, הוא גורם. ואיך ייתכן שפעם ככה מלא חסר? הרי מלא וחסר זה לפעמים תלוי בבית דין. באו העדים מספיק זמן, קודם, אחרי, מה זה קשור לאישה? מה זה קשור לירח בכלל? תשובה, שיפור הגרעין. מתי שמעבירים את השופר ומכריזים ראש חודש, זה גורם גם את המציאות. ירושלמי מפורסם, והאל גומר עליי, שקטנה, בת שלוש, בדיוק, בת שלוש, אז בתוליה לא חוזרים, פחות משלוש חוזרים, וזה תלוי בשופר, מתי שחכמים מכריזים. ובכן, הייתה לימודה להיות רואה יום 15 ושינתה להיות רואה ל-20, זה וזה אסורים. שימו לב, יש וסת קבוע ווסת חדש, מתחדש בו נגיד, שאינו קבוע. אז פה כתוב במשנה שחוששים
לבס את הקבוע וגם לאינו קבוע. אבל יש בעיה אחת, שלאינו קבוע לא כתוב במשנה שחוששים לא לפני שנקבע. ובאמת יש שיטה בראשונים, הרזה שסובר, שלא חוששים לבס את שאינו קבוע. רק חודש שנקבע קצת, נקבע כבר פעם אחת, ושינתה, אז אולי היא הולכת לקבע משהו אחר, אז חוששים. להלכה, חוששים לבסד שאינו קבוע, גם לפני שקבע איזשהו בסד. לכן כל אישה שרואה פעם ראשונה, מה היא צריכה לחוש? צריכה לחוש ליום התאריך של החודש, בחודש הבא, היא ראתה ב... יום 20, אז חודש, חוששת יום 20 חודש הבא. חוששת גם כן, אחר כך אם היא תראה פעמיים המרחק בין יום ליום שנקרא הפלגה, אי אפשר לחוש להפלגה אלא לאחר פעמיים, וגם לעונה הבינונית, דהיינו כל 30 יום. מה ההבדל בין החודש לבין הבינונית? שוב, 30 יום זה 30 יום. אז אם החודש חסר, זה יהיה בדיוק את הדבר. למה? 29 יום יש בחודש החסר, אבל סופרים פעמיים, היום הראייה ויום שחוששים. אז זה הופך להיות 30. אם החודש מלא, אז זה יקרה 31. הבינה בינונית יהיה 30 יום הקודם, ויום החודש בחודש המלא זה יהיה 31. זה שלושת החששות שיש לכל אישה לפני שתקבע ועשה. אוקיי. אז אמרנו, פעם ראשונה, אחר כך פעם השנייה יש כבר את ההפלגה, פעם השלישית, אם חוזרת וקובעת תאריך, זה כבר נקבע, ועשה כבר לא צריכה לחוש לשום דבר אחר. זה המתכון. ובכן, המשנה אומרת, הייתה למודה להיות רוע יום 15 ושינתה להיות רוע ליום 20, זה וזה אסורים. שינתה פעמיים ליום 20, זה וזה אסורים. שינתה שלוש פעמים ליום 20, הותה 15 וקבע לה יום 20. שאין אישה קובעת לווסת עד שתקבע שלוש פעמים, ואינה מטהרת הווסת עד שתעקר ממנה שלוש פעמים. זה כל מה שכתוב במשנה. לעניין וסתות, סיכום, או וסת הגוף, או וסת ההפלגה, או וסת החודש. זה שלושה דברים שכתובים. מעשה זה לא כתוב? מה? מעשה לא כתוב במשנה? מעשה לא כתוב במשנה. בגמרא, בדף י"א, יש פה שתי לשונות לגבי קפצה ורעתה, עם כל ההשלכות שיש לו שם. מה עוד יש לנו? וסת הדילוג גם מבואר בגמרא, מחלוקת רב ושמואל. מה יש לנו עוד? אכלה פלפלים וחריפים שדיברנו כרגע, גם כתוב בברייתא, והשאלה איך מתייחסים לזה. מה עוד ראינו כווסת, רבותיי? רמת, רמח מתשמיש, גם יכול להיות סוג של וסת, שהוא קרוב יותר לווסת האונס, שהוא קרוב יותר למעשה אונס, כך מי מסביר כך? התז, סעיף קטן, תזיין, ואילו השח רואה את זה יותר כבסת הגוף, מה אין נפקא מינה? אם נראה את זה כבסת הגוף או כבסת האונס? למה בסת האונס? מה? למה בסת האונס? כי מה זה רוע מחמת השמיש? זה כמו קפצה, מה זה? זהו, זה אונס, זה נקרא קפצה ורעתה, זה נקרא בסת האונס. שנחלקו הראשונים אם קובעת או לא קובעת, אז ההלכה לא קובעת. לא קובעת, אבל חוששת. רבא, פתחי תשובה ראשון בקוף פזיין. רגע, רבותיי, היה לנו התז והשח בקוף פזיין, סעיף קטן תזיין והשח. מה שאל השח, התז בסעיף קטן תזיין? הוא שואל, אישה שראתה מחמת השמיש, אז אם שלוש פעמים היא אסורה. אומר, אין להקשות המי, אמר בסעיף י' שלוש פעמים אחרי התבילה, ולא בשתי פעמים, אפילו בפעם אחת, גם כן צריך לחוש בתבילה, כמו אחר, אומר, מה זה כמו אחר? כמו אישה שראה כל שישה חודשים.
צריך לחוש שחודשים פעם הבאה, ושם אמרת אם ראתה שלושה פעמים אסורה, אז לא כתב שפעם ראשונה חוששת, אומר אתה, אז כי אם כן, אם היית חושש פעם אחת אחרי טבילה, היית אוסר אותה עולמית. אין לה שום דרך לטבול, ולכן כדי שלא לאסור אותה עולמית, לא אוסרים אותה, אלא אם כן ראתה שלושה פעמים. כל אחד אפשר לחוש לה, לפי שעה חוששת. כיוון שיהיה אחר כך היתר, כן נראה לי או כן זכרתי וכו'. אז הוא אומר שהתז, לפי התז משתמע שזה בסד גמור. מחמת השמי זה בסד גמור, כן? זה כמו בסד לא האונס. בסד האונס להלכה לא חוששים מהלכה שלושה פעמים. אז אם כן לא הייתה קושה של התז. כן, לפי התז, אז אם כן זה כמו בסד הגוף. שזה בסד גמור, ואחד לכן הוא שואל, אם זה בסד גמור, פעם ראשונה היא צריך לחוש. מתרץ כדי לא לאסור אותה עולמית. לכן אישה שרואה אחרי הטבילה, לא אוסרים אותה אלא אחרי אם כן ראתה שלושה פעמים, כי אחרת אין לך דרך להתיר אותה. לא כן השח מסביר שמה? שאין פה קושיה. למה אין פה קושיה? כי זה דומה לבסד האונס. ובסט האונס לא חוששים לו אלא אם כן היה שלוש פעמים. לא מתחילים לחוש לו אלא לאחר שלושה פעמים. לכן זה בדיוק תואם את הלכות וסטות. אז רואים פה, הנה, כבר ראינו דיון בווסט שנקרא רמת. זה סוג של ווסט. גם בבקשה תשובה. שמה? הוא הביא נידון, האם מישהו שראתה מחמת השמי שלוש פעמים אפשר לקרות את זה בווסת במופע, שזה יגבל הווסת. תהיה תשובה הראשון, בסימה. תסביר את דבריך. האם אישה שראתה ג' פעמים? כן. האם אני יכול להגיד שאינו, שזה יגבל הווסת בזה או לא? ואז כאילו זה, ואז ככה היא לא תעשה מדין רמת, אלא יגבל הווסת. אני לא מבין מה ההבדל בין זה לזה. לא, אני מקור. עם אחמת חולי או משום וסתות? כן, זה מה שאני אומר. מקור למה שהרב אומר. וזה לא נפסק לכולם. הדיון שהיה שם, האם כל האיסור של רמת הוא רק סוג של וסתות, ואם כן, יכול להיות פה שינוי. מהו שינוי? תכנס להיריון. אישה שנכנסת להיריון, זה כבר מסולקת דמים, ובזה עוקרת את הווסת הקודם. לא צריכה לחוש לווסת הקודם. זה מערכת של וסתות. לא כן, אם אתה אומר שרמה מחמת השמיש זה מערכת של חולי, לא של וסתות. אז אם כן, זה לא יעזור שהיא נכנסת להיריון, שהיא מסולקת דמים, ואז מה? זה הופך אותה לבריאה? זה מה שהיה כתוב בסעיף קטן א'. אבל כולם מודים שיש סוג של רמה מחמת השמיש וגם כן, וסתות. השאלה זה רק מושג של וסתות, או יש גם מושג של חולי. אם זה בהיריון, אם מסולקת דמים, אז מה? אם זה בהיריון, לא, לא בהכרח. לא, לא רק זה, אלא אישה שהיא בהיריון, וראתה שלושה פעמים מחמת השמיש, היא אסורה. אסורה, זאת אומרת שאתה לא אומר, לא, היא מסולקת דמים. אם כן, כמו אישה, שאישה עם בהיריון ורואה דם, מה אתה אומר? הדם הזה דם מכה? לא. אבא, אני מקריא לרב את הפתחי תשובה הראשון. היינו תשובות בנתן הודעה, שהמציא היתר לרואה מחמת השמיש, ואם בשעה שראתה מחמת השמיש עדיין לא היה לה בסת קבוע כלל. אחר כך נקבע לה בסת קבוע, בין מי הלו קודש, בין בסת הפלגה, משום דעה דרואה גיל פעמים מחמת השמיש, סורה עם מטעם וסת, אמרו אני קבע לה בסת. למעשה את השמיש. נכון? איזה סוג של וסת? זו השאלה. הוא אומר, כי מה אין לי הבדל בין קפיצה לבין רואה מחמת השמיש? מה ההבדל? זה מה שהוא כותב. זאת אומרת שהוא מבין... והרמה בין קפיצה לתשמיש. זאת אומרת שהוא מבין שרמת היא אסורה... בדין וסת. מחוות וסת של אונס. זה תואם את מי? תואם את השח. השח. השח כותב את זה. אוקיי, הנה ראינו פה סוג אחר. אתה אומר, יש חמישה סוגי וסתות. אוקיי, הנה, אתה רואה פה עוד... סוג שיש פה לדון, האם איפה הוא עומד. יפה. זה לא מוסתם.
נכון? לפי החוות דעת, תראה, יש לו 9 קושיות, חוות דעת, לנושא. למשל, אחד השאלות, איך ייתכן שאישה קבעה וסת 3 פעמים לראות רמת, ופתאום בודקת שפופרת, ופעם אחת היא עוקרת את הווסת. יכול להיות דבר כזה. אז אומר, על כוחה, זה לא רק, זה לא עניין של וסתו, זה עניין בעיקר של חולי. ברגע שבדקה שפופרת, התברר שמה, שזה סוג אחר. מי יגיד את מי שחולק עליו, איך להסביר את זה שמספיק פעם? מי שאומר שפעם אחת נעקרת, כלומר, על כוחה שזה אונס של קפיצות, שהווסת של קפיצות גם נעקר בפעם אחת. שגם הווסת של קפיצות זה חידוש. לא יכול לומר שזה גם הווסת הגוף, וגם שנעקר בפעם אחת. ולכן גם כן... איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? יש לך פה פתחי שח, ששואל אם עברה ושימשה למשל שזה עדיף מבדיקת סופרת, האם צריכה 3 פעמים או פעם אחת? ועל זה יש לך פה שם רבי עקיבא איגר, שוב בקופל זין, בסעיף יון הגדול. כותב השח. דווקא ועברה ושימשה 3 פעמים. כך כתב ספר הפר הבובה. ולעני יודעתי, ירד יברה הברורים בטעמם. תשמיש זה שלא ראתה עדיף מבדיקת שפופרת. וכן בגלל ממוניות. וכמו שפופרת מספיק אחד לכולי אלמה, לא צריך 3 שפופרת. אז יקם גם עברה ושימשה יהיה דומה. אומר רבי עקיבא איגר, אתה רואה? סעיף י' סעיף קטן למד ג' ולפי אני דעתי דברי הרב ברורים, למה ברור שעברה ושימשה פעם אחת זה עוקר את 3 פעמים שראתה, ובתשובת רבי יהודה כתב את הרס, יש לומר, דעה פרב רבי סברה כעתור, כמובן שמה שווסת הקפיצות קובע, יש כמה ראשונים, שתי לשונות בגמרא, שסוברים שווסת הגוף קובעת, אז אם קובעת ווסת האונס, אז אם כן גרמת, למה תשייך אותה? זה בסדר קבוע לכל דבר, לכן צריך 3 פעמים כדי לעקור. או דספירה לד, תשמיש אבה כמו בסדר גוף, דאכלה שום וכולי, משום אחי, ספירה לד, דלא נעקה בפעם אחת, אלא אם כן שימשה 3 פעמים. ועד דמענה שפופרת, היינו באמת רק בנמצא בצדדים, בנמצא בצדדים מה זה? מכה. בכלל לא קשור לבסתות. דמין הצדדים, אבל בתשמיש, זה לא שייך בעינן 3 פעמים. הנה ההתייחסות פה לעברה ושימשה דווקא 3 פעמים או פעם אחת. אם זה, אם לא קובעת לבסת האונס, מספיק שפעם אחת לא תראה וגם אמרנו, לא צריך לחוש. ובדיקת שפופרת יועיל רק אם נמצא בצדדים שזה ברור שזה מכה. ואם לא מצא כלום, לפי הבנתו, לפי נדע ביהודה, זה לא ברור שזה מכה, רק זה לא ברור שגם כן מוכרחה לראות, אז זה גם נותן לה איזה פתח להתר, וזה לא יועיל בפעם אחת. זה חידוש גדול. הנה, ראינו, עכשיו מה ההבדל בין וסת קבוע ללא קבוע? אז יש סעיף ג', בואו נכנסים פה, אם קבעה, יש לי דף עם 20 הבדלים בין וסת קבוע לאינו קבוע, מכל האוסף של האלבום הסימן קופטט עד קופצדיק א', שם יש בין כל הזה, בואו נראה איזה כמה הבדלים שראינו כבר. סעיף ג' כתוב ד' עוד יש חילוק בין קבעה 3 פעמים לא קבעתו 3 פעמים. עכשיו קבוע
אף על פי שעברה עונתו ולא הרגישה, מה למדנו? אסורה לשמש, יש תזדוק. פה למדנו את זה, בקופי ד' זו תאורה. ושלא קבעתו שלוש פעמים, אם הגיע הזמן וסתה ולא בדקה ולא ראתה, כיוון שעברה עונתו מותרת. ועוד, ועונה בינונית, שהיא 30 יום כמו פסד קבוע. ו... אז חילוק אחד בין קבעה ולא קבעה, שמה? שאם קבעה... אם קבעה אסורה, עבר הווסת ולא ראתה, אסורה, תבדוק. לא קבעה, עבר הווסת ולא ראתה, מותרת. לא חושבים לא בכלל. זה הבדל אחד. או הבדל שני, שהקבוע צריך שלוש פעמים לעקור אותו. ואינו קבוע, בפעם אחת נעקר, זה מה שמבואר לו בסעיף ב'. ב' וד' שני הבדלים. אבל באמת לא ראינו עוד הבדלים בין קבוע ולא קבוע? ברור שראינו. כדי לא להפליג רחוק, סימן קופי ח', סוף קופי ח', הרמה. כותב הרמה, שעה שרוח חתיכות, מה הדין? אם זה לא נראה כדם, אז מטילים למים 24 שעות באותו חום, ואז זה מתברר שזה חתיכות, זה בשר, זה שערות, זה צורות, לא יודע, משהו אחר. ואם כן, מותרת. אומר הרמה, אם ראתה שלוש פעמים חתיכות, חתיכות כאלו, הטילו אותם למים וראו שזה לא דם. ועכשיו עוד פעם מפילה כל מיני חתיכות כאלו, שזה לא דם. מה הדין? צריך עדיין בדיקה או לא? אומר הרמה, לא, אם ראתה שלוש פעמים חתיכות האלו ובדקה אותם, כבר אנחנו מכירים את החתיכות האלו, לא צריך יותר. בדיקה, כאילו קבעה וסת לחתיכות. הרמה כותב או לא? כן. הנה, אומר הרמה. נראה לי, דין בדקה שלוש פעמים כל מה שראתה ולא נימוכו, שוב אין הצליחה לבדוק מה שהיא רואה. כדרך זה, שהרי הוחזקה שהדברים אלו אינם דם, רק באים ממכה שבגופה. ודווקא, עכשיו הוא אומר הרמה, דווקא אישה שיש לה וסת, שלא יש לה וסתה, כמו שבאה לגבי מכה. אז מה אומר הרמה? שהזאת יש לה מכה. במכה ראינו שצריך להיות מכה שמוציאה דם. מכה שאינה מוציאה דם, לא מספיק לתלות בה. אבל, אם יש לה מכה שאינה מוציאה דם ויש לה וסת קבוע, אז בצירוף שני הדברים, או לפי המרדכי בהבנה הזו, אז אישה הזאת לא מוגדרת כרוע מחמת השמש. לכאורה, מה הקשר בין הדברים שנאמרו שם לכאן? הרי החתיכות האלו שאנחנו מתירים אותם, בפירוש כתוב שדווקא החתיכות יבשות, בלי שום לחלוכית דם. מי שלחלוכית דם, מה הדין? אסורה. ואם כן פה, יש לה מכה שמוציאה חתיכות. זה מה ששאלתי במבחן. אם רופא יאמר שהאישה הזאת יש לה מכה כזאת שמוציאה חתיכות ושערות והבחושים אדומים, כל הצורות משונות האלו. מה הדין? תהיה מותרת גם אם יצא דם? תשובה, לא, לא יעזור רופא. כי זה מה שכתוב בגמרא, מעשה אלה מטבעין, שהביאו את הצורות האלו לחכמים, חכמים שאלו את הרופאים, והרופאים אמרו, מכה יש לה באותו מקום שמפילה כל מיני צורות כאלו. ואף על פי כן, את הראש חכמים אמרו, תטיל המים. זאת אומרת שהשתמשו ברופאים רק כדי להסביר מה זה הצורות האלו. אז הרופאים אמרו, יש מכות כאלו שמוציאות שערות האלו, ומותר רק אם יצא בלי דם ורק אם יצא... יטיל המים ולא נימוכו. זאת אומרת, בקיצור, יש מכה שמוציאה דם, ואז תולים אפילו בדם שתראה במכה, ויש מכה שמוציאה שערות וחתיכות, לא מוציאה דם. לכן אתה יכול לתלות רק בשערות וחתיכות, אבל בדם, מה פתאום? אם ככה, מה הרמה כותב? מה הרמה כותב שמה? שאם יש לה מכה כזו, שמוציא החתיכות האלו,
אז דווקא בשעה שיש לו הווסת ושלא בשעת וסתה. מה הקשר בין הווסת ומכה וווסת? הוא אומר השח, זה מה שהשח שואל, לא ראינו כאן חילוק בין יש לה ווסת או אין לה ווסת. לא מדברים על דם, מדברים על חתיכות. הרב, הוא לא מדבר על מכה. זה כתוב בפירוש ברמה. הוחזקה שדברים אלו אינם דם רק באים ממכה שבגופה. זה כתוב בגמרא גם כן. זה מכה שמגופה, אבל עד עכשיו ראינו רגילים לחשוב שמכה מוציאה דם. עכשיו החידוש הוא שזה מכה שמוציאה שערות. הראים היו יודעים שיש מכה, זה כמו תולים מראש, בלי משהו. לא, כבוד הרב, לא יודעים, זה לא מכה מבוררת. נכון, יפה, אז מכה היא לא מבוררת. יפה, אבל זה בכלל יש עוד מישור אחר לגמרי. עד עכשיו דיברנו על מכה שיש מבוררת, לא מבוררת, מוציא אדם, לא מוציא אדם, התרפאה, כל מיני מושגים. ופה מדובר שאין מושג לגבי מכה, אם יש מכה או אין מכה. אנחנו צריכים לדעת אם יש מכה רק על פי אדם, על פי השערות. לא דם, על פי השערות והחתיכות. ואחרי שאתה אומר שהיא מוציאה שערות וחתיכות, אתה מתיר גם דם או לא? לא. אם לא, אז מה הקשר בין וסת או אין לה וסת, כמו שהביארנו בסימן קופ"ז, סעיף ה. מי מקשה את זה? השח. השח שואל, צריך עיון. לא יודע אם שם שום פוסק ומחלק ככה בין שעת וסת או שלא וסת. לא דם מלדה לאל. להטעם, כיוון שרואה דם להדיה, תעין במכה שבגופה מטעם, דים לא כן, לא תעין במכה דים לא כן, לעולם לא תהיה טהורה, כי יש לה וסת. אם יש לה וסת ברור, איך תתלה במכה? אבל אחר, הרי אין הרוע דם, אלא דברים יבשים וילקח, אז אינן, אפילו בשעת וסתה, אפילו בשעת וסתה יכול לקבל חתיכות. מה הקשר בין חתיכות לדם? זו השאלה של השח, ואין לו תירוץ. מכוח הקושי הזו, בפתחי תשובה, חידש שעל כוחה רואים כאן מהרמה, שהוא רוצה להתיר אפילו דם. שאחרי שרואים שהמשה הזאת יש לה מכה כזו, לא רק החתיכות אפשר לתלות במכה, לא צריכים לבדוק, לא צריכים להטיל המים, אלא אפילו דם נתיר לה. ככה כותב בפתחי תשובה י' א', זה מוכח לכאורה מהרמה. ונראה דאף שראתה אחר כך דם, אמו, תהורה. הידי שלוש פעמים הוחזקה דמכה בגופה. ותלידן בא במכה דאלמה בין וסת לווסת. ודווקא שראתה אמו דם, גמור, כמו שהסתלג וכולי. זה מחלוק? עוד פעם. עד עכשיו, החילוק הגדול לכאורה, יש מכה שמוציאה שערות וחתיכות בלבד, בלי דם, ועד מקודם ראינו מכה עד שאלה כמה היא פעילה. מכה כזו שמוציא אדם, הוא התחילה להוציא דם, הוא עדיין מוציא אדם, אבל יש לה פוטנציאל של דם. אבל זה בצירוף שיש לה וסת מכלים שאינן מוגדרת כרמת. אבל כאן מה הקשר לדם? מה הקשר להיתר דם? אז מכוח קושי הזו שהשח השאיר בצריך עיון, הפתחי תשובה רוצה ללמוד שאפילו יוצא דם ימותר. אני קורא את זה הרבה שנים, לא מאמין למה שאני רואה. איך אפשר להגיד שאם דם מותר? שיש לבס. מה? שיש לבס. אבל זה לא מכה של סוג דם, תגיד לה יש לה גם כן פטריות ספוריאזיס, בו, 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 אז מה זה קשר? יש לזה דבר מכה בלי דם? בוודאי. הנה עוד פעם, אני חוזר. מעשה באישה אחת שהייתה מפילה כמין יף חושית ושערות וחתיכות, והיא באה ושאלה את הרופאים, את החכמים, ככה בגמרא במידה כ"ב עמוד ב', החכמים הסתפקו, לא ראו אף פעם דבר כזה, ושאלו את הרופאים. והרופאים אמרו, כן, אנחנו מכירים את זה. מכירים שיש מכה כזו שמטילה דברים כאלו. אחרי שהרופאים... זה לא אומר שאם לא מוציא אדם. שמוציא גם דברים כאלה. אז היא מוציא גם וגם, והרופאים אמרו שאנחנו מכירים שזה מכה שמוציא אדם, מה חכמים אמרו, תטיל המים? כי אין לנו מראה מכה מבוררת.
אנחנו על פי החתיכות נוכיח שיש בכלל מכה. אז רגע, אז אתה בא... אז אתה... ומה עוזר לך להגיד שיש פה מכה? כי אחרי שאנחנו מטילים אותם למים, אנחנו מוכיחים שזה לא דם. זה לא דם. אם זה לא דם... אנחנו מוכיחים שזה חלק כנראה בשר. ובשביל מה תקרא לזה מכה? שתם, בשביל שם. בשביל מה אתה קורא לזה מכה? למה זה הגיע? ומה זה עוזר לך להגיע? זה מרגיע את הנפש? אחרי שאנחנו יודעים שזה חתיכות, ושזה לא דם, אז אנחנו מבינים שזה חתיכות בשר כנראה. יפה. זה לא משהו אחר, מה יצא משם? אם זה לא דם, זה בשר. אוקיי. יפה, ומה? אז ממני יש מכה, וממני ייתכן שגם המכה הזאת תוציא דם. אז אם ככה, גם אם היה גם דם, היינו צריכים לתלות. אם אתה מגיע בסופו של דבר, שאתה מתיר גם דם, אז אם כן, מה? אז זו פתח תשובה, תתחיל קודם כל מההתחלה, דין הגמרא. דין הגמרא והראשונים, אם זה דם, אסורה. אפילו שהרופאים אומרים שזה מכה, אם יש דם, לחלוחית של דם. אם זה דם, אז בזה שלב... אז בזה שלב אתה בא ואומר שזה מכה שמוציאה דם. רק אחרי שאני מוכיח שמה שהחתיכות זה לא דם, אלא חתיכות, שהן יכולות להגיע רק ממכה, רק אחרי זה אני יכול להגיד שאם אני אראה דם, אני אתלה את זה במכה. כי אני יודע שיש מכה. אני לא מצליח להבין אותך. כאילו בפעם הראשונה שאתה... פעם ראשונה אין יכולך למכה. אתה בא ואומר, אם פעמיים ראשונה, שנייה, אין לנו הוכחה, אז מותר דווקא בלי דם, דווקא שלא נמוכו. אבל אחרי שלוש פעמים שיש מכה, מתיר גם דם, זה מה שאתה רוצה להגיד. זה חידוש עצום. דווקא איפה כתוב, לא כתוב דבר הזה. עד עכשיו דיברנו על סוג של מכה שמוציאה דברים אחרים, לא דם. זה היה פשטות. אבל לכאורה, זאת ההבנה שיש ברמה. לכאורה זאת ההבנה. היא קשה ביותר, רבותיי. ולכן הרמה מקשר לא רק דם, מכה שמוציאה דם, לווסת קבוע כדי להתיר אותה, שלא בשעת וסתה כמובן, החידוש הוא פה. שלא בשעת וסתה תולים במרדכי, כיוון שיש לה גם מכה מסוימת וגם דם, ברמה ומוסיף, לא רק שם שמוציאה דם, אלא אפילו מוציאה חתיכות ודברים אחרים, נוכל לומר ושגם דם יכול לצאת. אני לא יודע אם אתם קולטים פה את עוצמת החידוש שיש ברמה. אבל מרדכי מפורש אומר שאישה שרואה דם מחמת שמיר, יודעת שיש לה מכה. אבל דם, אבל מכה, איך מגדירים מכה? על ידי שראינו שהייתה פציעה, מוקת עץ למשל, זה נקרא מכה, ואחר מכן זה יכול להוציא דם. זאת אומרת, אבל פה לא מדובר בכלל על דם, פה מדובר... אבל מכה שמוציאה שערות ודברים אחרים, ולכן תטיל למים לוודא שזה לא דם. לא, הרב, היא מטילה למים שדעת שזה מכה. לא. דווקא מחמת מכה ולא מחמת דם, אולי זה דם מחמת ולא מכה. איך אתה תדע? שהיא מטילה את זה למים, ואז אני רואה שערות, אני יודע, אופה, זה מכה, זה לא דם. אבל לפני זה, אני לא ידעתי... אבל אם המכה הזאת יש לה פוטנציאל להוציא דם, אם כן, ברגע שאתה מוודא שהחתיכות האלו זה מכה, אז גם דם תטיח. רבותיי, בוא, יש פשטות ההלכה, כמו שהשח מבין, זה כמו שכתוב גם בשולחן ערוך, שכל הקליפות והחתיכות האלו זה בלי דם, נקודה. יש קושי בהבנת השח, הרמה, ולכן לכאורה חייבים לבוא ולומר שהרמה מתיר גם דם. אבל יש, כדי, אני חושב שאתם תקומו עליי, זה לא יכול להיות. אבל אם הייתם, בוא נגיד ככה, לולה, הייתם קמים ואומרים, אי אפשר לקבל פשט כזה שכתוב בפסקי תשובה, אז הייתי מרגיע אתכם שיש תורת השלמים שאומר ביור אחר. אומר, ביום רגיל אפשר לתלות שזה חתיכות, כמו שהוחזקה שלוש פעמים לראות חתיכות בלי דם. אבל ביום הווסת אולי יש לנו חשש נוסף, ולכן לא נוכל לטעות על פי החזקה הזאת. ולמה לא? כי החזקה הזו היא גרועה קצת. כי בדרך כלל כל החזקות של הווסתות זה מה? זה לראות. פה אתה מדבר על חזקה לא לראות דם.
חזקה לא לראות, זה לא בדיוק חזקה כל כך ברורה. ולכן הוא אומר, ביום הווסת חוששים יותר. זה כל מה שרצה לומר הרמה, שאישה שיש לה וסת, בשלו בשעת וסתה. למה? כי בשעת וסתה נחוש בה יותר. אם יש לה וסת קבוע, אז ביום הווסת צריך לחוש בו יותר, שהחתיכות האלו אולי בכל זאת הן לא דומות בדיוק, אולי מתלווה בגלל הווסת עוד קצת דם עם החתיכות האלו. ואז לא אכפת לי איזה דם, זה כי אנחנו רואים רוח בזמן לא בא. זה לא... אז זה יהיה אסור. כן. ובכל מקרה, אם יש פה דם, תמיד אסור. זה פשט הרבה יותר מתקבל לדעת בדברי הרמה, יותר מאשר הפשט של הפתחי תשובה. רבותיי, עוד פעם. הפשט של הפתחי תשובה הוא קשה מנסוע. זה מסתדר גם עם השיטה של הרמה, שלא צריכים לדעת בדעני, שאף על פי שאינה ידעת בוודאי שבקטה הוציא אדם. כן, אבל מה כן יודעת? אתה אומר לא... לא צריך לדעת בוודאות. אבל מה כן, אבל תראה, אבל כל פעם שאתה אומר מה שלא, צריך להשלים עם מה שכן. איך אתה מגדיר אותה שזה מכה שלא מוציא אדם? איך אתה מגדיר אותה? איך אתה, איך בא לך בראש לבוא ולומר שהמכה הזו מוציא אדם? לא יודעים. לא, אם לא יודעים שום דבר. אם לא יודעים כלום... אנחנו זה... יודעים שיש מכה. החתיכות מוכיחות שיש מכה. אנחנו לא יודעים אם נוציא אדם. זה... עוד הפעם. למה זה לא מסתדר שם? זה לא מסתדר בכלל. כיוון ששם השח כבר הקשה. איך יכול להיות שהרשב"א אומר שמכה שלא מוציא אדם אפשר לתלות בה? הרי המשנה אומרת לגבי כתמים, מעשה ברבי עקיבא, שעה באה, וראית הכתמים, שאל אותה רבי עקיבא, אולי יש לך מכה? אמרה, כן, אולי, וחייתה מכה. אמרה לו, אבל חייתה מכה כבר, התרפאה. אמרה, אולי היא יכולה להתגלה ולהוציא דם? אמרה, כן, אז אם כן מותרת. אם כן, אתה רואה שמכה שלא ודאי מוציאה דם, אסור, רק בכתמים מותר. אז אם כן, איך אפשר לומר לפי הרשב"א שיכולים לקלוט דם גמור, במכה שלא מוציא אדם ולברור. זה קושי של חכם צבי על הרשב"א. לכן חכם צבי אמר כמו שהשח אמר, לכן חכם צבי אמר כמו שהשח אמר, שגם הרשב"א וגם הרמב"ם שלא כתב בפירוש, ודאי שכולם סוברים שצריך להיות שמכה מוציא אדם. אלא מה? כרגע יכול להיות שיש פה לא ברור, אבל לא חיית אף פעם. ולכן בכתמים כלים אפילו חיית ויכולה להתגלה. אבל פה תמיד צריכים איזה פוטנציאל של מוציא אדם. אבל ודאי שלא יעלה לדעת שמכה שמוציאה דברים אחרים, ואסור שיהיה בהם דם, בסופו של דבר אתה תתיר גם דם. יכול להיות דבר כזה. אתה שואל, יכול להיות מכה שמוציאה שערות ואין פה דם? זו שאלה טובה. אבל על כוחה כתוב פה שיש מכה שמוציאה חתיכות ושערות ולא מוציאה דם. גם היה לנו אותו דיון עם שיטת הרש, הרש, רבי שמשון בראש, כתב שנעקר המקור כמין חתיכות היו יוצאות, והבית יוסף אמר שלא מתירים דם מכוח המכות האלו, כי צריך לקחת את החתיכות האלו ולהטיל אותם למים. אבל זה לא כדרכם. אש, הבית יוסף, יש שש שיטות שמה. השיטה בית... מוסכמת, זה לא כדרכם. מה זה מוסכמת? אני מדבר את בית יוסף, אתה אומר לי מוסכמת. בית יוסף, מה סובר? סובר שמה שמתירים במה הסדר רע שנעקר המקור, זה רק חתיכות ללא דם, אפילו שלשון הטור כמעט מפורש יש בו דם, ולא הייתה פוסקת לראות, פוסקת לראות מה? חתיכות. ובסוף הוא אומר, תיקח את החתיכות האלו, מה תעשה? תטיל אותם למים. בשום פנים ואופן לא מתירים טיפת דם, עם החתיכות האלו. הנה, אתה רואה בית יוסף, אך הוא למד. אישה שנעקר מקורה, יש לה מכה, סופר מכה. יוצא כל הזמן חתיכות? רק חתיכות. בשום פנים ואופן לא מתירים דם, רבותיי. זה עוד... רגע, זה בית יוסף. הרמה יקשה מה שיקשה, הגיע למסקנות שהגיע, יש התז, יש פה עוד מפרשים, דב יהודה, מהצדקה. אבל עוד הפעם, לבוא ולומר שהמקור שלנו קופה חטא, מתיר דם, זה צריך להוציא לך שערות. פשוט, אוקיי.
אוקיי, ראינו פה לפי הרמה עוד מושג של יש לו בסט קבוע או לא. גם כן הזכרתם כמובן סימן קופ זין סעיף א, שיש של המכה של עובדה מוציא אדם. הנה יש הבדל, יש הבדל בין בסט קבוע ללא בסט קבוע. אם מופיעים בהם אומרים, האישה הזאת יש לה מכה שמוציאה אדם, מה אנחנו אומרים? אמרנו. ודאי שטוב. ברור. אז למה אני לא יכול להגיד, כמו שהוא אמר, אישה שיראיינו לצלן הסערות וכל מיני דברים, ואז אנחנו אומרים שזה, הרופאים אמרו לה זה מכה. עכשיו אנחנו אומרים... אבל מכה זה לא חד. בסדר, אז יכול להיות שזה מכה שהוציאה בהתחלה, הסמינים שלה זה סערות, אבל אחרי כמה ימים היא גם הוציאה אדם. מי אמר לך? ככה הרופא אומר. אתה אומר בינתיים, אתה לא מדבר בשם הרופא. אם הרופא אמר דבר, זה מה דין. אבל אם היא, זה בסדר, זה מכה שמוציא אדם. אבל פה אתה רואה שלא מתירים אלא אם כן בו שום לחלוכי דם. ברור, זה צורם פה מה שכתוב פה אותי. טוב, עכשיו כדי להמשיך בנושא, התחיל בוא נאמר, בנושא הווסתות ככה בהלכות, אז עוד דווקא מן הבן יש וסת קבוע ואין וסת קבוע, היא חוששת לעונה בינונית או לא? אישה שיש לה וסת קבוע אינה חוששת לעונה בינונית. למה? כי מה זה עונה בינונית רבותיי? זה הממוצע של אנשים שרואות מחזור מסודר כל 30 יום. לכן אישה שיש לה כבר סדר משלה, מה אתה צריך לדבר על רוב אנשים? תלך לפי הסדר שלה. לכן אישה שיש לה וסת קבוע, למתי? ליותר מ-30 או לפחות מ-30? מה? על השולחן ערוך כותב, כתוב, הרשב"א, הנה, כל אישה שאין לה וסת קבוע חושבת ליום 30. ואם יש לה וסת קבוע לזמן ידוע מה? מ-20 ל-20. או מ-25-25, חוששת לזמן הידוע. זאת אומרת שיש לה פחות מ-30, אבל כיוון שהיא רואה ב-20, לא חוששת ל-30. ודאי, אם חוששת ל-20, למה אתה חוששת ל-30? זאת אומרת, אפילו לא ראתה, לא הגיע היום ה-20 שלה. היית אומר, טוב, לא הגיע, אתה חושב ל-30. באמת הרמב"ן חושב ככה. מתי אישה יש לה וסת קבוע לא חוששת לעונה בינונית, אם יש לה וסת ליותר מ-30. רק כשמגיע 30, אתה אומר, טוב, תחוש לרוב העולם, מה לי ולרוב העולם? לי יש וסת קבוע ל-35, זה ברור, זה פשוט. אבל אם יש לה וסת ל-20, ולא ראתה 20, אולי תיישר קו עם העולם? תשובה של הטור והרשב"א והשולחן ערוך גם כן, שלא צריכה לחוש. למה? עליו שלך הורה, היא הולכת לראות. לא. זה שדבר אחד הדברים המוזרים פה, אבל זה כתוב. יש דברים שהם מוזרים, אתה אומר, אתה כנראה זה לא נכון. ויש דברים שהם מוזרים, צריך לקח זמן לעכל את זה, שזה ככה. אין מה לעשות. זה לא, כל השערות הלבנות שלך לא ישנו שום דבר. וזה אחד הדברים, שאם אישה רואה כל, לא משנה, כל חודש, כל 20, שכיב... ולא ראתה ביום ה-20, מתי צריך לחוש? לחודש הבא. זאת אומרת, היא רואה כל ראש חודש, ראש חודש לא ראתה, כל שכל פשוט יגיד מה, אז כנראה עוד יום יומיים, תראה, נכון? הלכה לא כך. אם היא רואה כל ראש חודש ולא ראתה בראש חודש, היא חודש של לחודש הבא. כל החודש מותרת. כנראה שבמציאות, שניהם, לנו הרי אין מציאות כזאת היום של אישה עם בית. אני לא שאלתי מכוח מחקר מציאותי. הרב אומר, מבחינה הגיונית. לא הגיוני. מה? מה הקושיה שלי? אבל עזוב קושיות. מה כתוב? מה חוששת דווקא? ליום שם. לחודש הבא. לא, הרב, גם אישה ש... עונה בינונית, לא ראתה ב-30, פעם שצריך לחשוב... עוד הפעם, עונה בינונית זה תאריך לפי הראייה הקודמת. ואתה אומר, כל עונה בינונית, אישה ממוצעת, כשאין לה מצפן, אין לה תאריך שאומר לה מתי היא צריכה לראות, אתה אומר, נו, בוא נסתכל לרוב העולם. זה מושג של עונה בינונית. אבל אישה שיש לה וסת קבוע,
מה יצא בעלה ולעונה בינונית? כך לפי רוב הראשונים. חוץ מי, בהתחלה בית יוסף ראיתם, שיטת רש"י, שגם אישה שיש לה וסת קבוע, חוששת למה שרוב העולם. ככה, הלכה לא כרש"י, אבל זאת את רש"י. עוד רק נקודה קטנטנה, של רש"י פירש מה זה עונה בינונית. בדיקה שהחכמים חייבו אותה לבדוק. זאת אומרת שפי רש"י, זה לא פרישה, כמו שפורשים כל פעם עונה, אלא רק בדיקה, חובת בדיקה. לאחר. לא, רש"י לא כתב לאחר. לאחר רש"י לא כתב לאחר בדיקה, לאחר הזמן. משמע מרש"י שבאותו, כל מה שחכמים חייבו לחוש את זה הבינונית, לעשות בדיקה. זה הכל. טוב, לא משנה כך או כך, אין הלכה כרש"י, אלא אישה של וסת קבוע לא רק ליותר מ-30, אלא אפילו פחות מ-30 צריכה לחוש. עוד דבר שראינו כדי להשלים את החזרות, יש פה, אמרנו שאישה שיש לה וסת קבוע, אז מה הדין? אסורה שתבדוק. זאת אומרת שאישה אין לה וסת קבוע, היא מותרת בלי בדיקה. שואל התז, וגם השח, והאחרונים פה, איך יכול להיות? אישה שאין לה וסת קבוע מותרת בלי בדיקה? הרי למדנו בסימן קפ"ו, אישה שאין לה וסת קבוע חייבת לעולם בדיקה. ככה הם מבינים. תסתכל, תסתכל בתז, היי. כיוון שעברה עונתה מותרת ואין לה וסת קבוע, אף על גד בסימן קפ"ו פסק, לא הביא דעה, פסק. ואין לה וסת צריכה בדיקה לפני תשמיש. כאן מה יראה שיש לה כבר וסת, אלא ששינתה עכשיו בווסת חדש, ולא קבע אותו 3 פעמים. מה אומר התז? מעל כוחה צריך להגיד פה שמדובר באישה שיש לה וסת קבוע, שלא צריכה לחוש עונה בינונית, ושינתה פעם לווסת לתאריך אחר. אז מה צריך לחוש? לשני תאריכים. אישה כזו שיש לה וסת קבוע, היא לא צריכה לבדוק. לא צריכה לבדוק לא רק בתאריך הקבוע, אלא גם ביחס לתאריך שאין הקבוע, אין לה דין שצריכה לחוש ולהתחייב בבדיקה לפני ואחרי תשמיש. זה תירוץ של התז. הוא לא אמר, לא, מרן פוסק סתם 3 פעמים ראשונות. הם לא הבינו ככה. הם הבינו שאם מרן מביא, והרמב״ם והראש חייבים בדיקה כל הזמן, ודאי שחייב פה שכנו פוסק ככה. ראיתם? זה יש חוות דעת. כל הראשון, כל האחרונים מקשים. אף אחד לא אמר, לא, מרן פוסק בסתם כמעריף. כל הפוסקים האשכנזים פועל להם בכלל את הכללים האלו. תירוץ אחר של השח, גם באותו רעיון. מה השח לנקודת הכסף? על אותה שאלה, איך כותב כאן השולחן ערוך שאישה שאין לה וסת קבוע ועבר הווסת מותרת? איך מותרת? אישה שאין לה וסת צריכה בדיקה כל הזמן. הוא אומר הנקודת הכסף על תירוץ השח, שזה מדובר בשביל שיש לה וסת קבוע ושינתה? לא משמע כשמדברים פה בשביל שיש לה וסת קבוע ושינתה. על הזמן מדובר, אומר, דנו, דמשמע, דמה יראה אפילו בתחילת קביעותה, אלא יש לומר, דהתם מה יראה שאין לה וסת כלל, וכל פעם היא מוחזקת ברוע, אבל כאן יש לה וסת אלא שלא קבוע. מה הוא מתכוון? בין לבין. מה זה בין לבין? קריאה לקבוע, פעם שנייה, שונה, שנייה, לא, אין לה עדיין כזה קר. אז זה חייבת בבדיקה. זה לא קורה מה שכתוב. פה כתוב, בסימן קפ"ו מדובר בשביל שמוחזקת לראות כל הזמן. אבל פה יש לה בסדר שינה קבוע. למה התכוון? סעיף ג' בקפ"ו. שעה שאינה רואה פחות מ-י"ד יום אחרי התבילה, היא לא צריכה בדיקה באותם הימים, תחומת הדשן. לזה הוא מתכוון, כיוון שזה נחשב כמו וסת קבוע לעניין שלא צריכה בדיקה, אז באישה כזו, אם עבר הווסת ולא ראתה, היא מותרת. כי לא מדובר באישה שבימים שאף פעם לא רואה. זה מתכוון לומר האשך. עוד הפעם, פה מדובר באישה שאף פעם לא רואה בימים הראשונים, בימים האלו, ווסת קבוע כזה, אם עבר הווסת ולא ראתה, אז היא מותרת. מתי היא מותרת? בימים שאף פעם לא רואה.
אבל בימים שפעמים רואה, כן, לא. אם תעמיק קצת בדברי השח, תראה, זה קשה מאוד. כי חנוך לך הרמה מדבר. שעה שהיא לבסת קבוע. זאת אומרת, מה? יודלת יום לא רואה. ואחר כך, יש ימים שרואה היא לא רואה. ובימים האלו הגיע הבסת שם הקבוע, ועבר אותו תאריך, היא מותרת. מתי מותרת? הבנה פשוטה מיד. עד החודש הבא, כמו שאמרנו. אבל בימים האלו היא יכולה לראות בדרך כלל. אלא מה? תחכה עד הימים שאף פעם לא רואה, ואז תהיה מותרת. תירוץ השח רחוק מלהיות פשוט. התירוץ הכי פשוט, אתם לא תקבלו אותו, לא תאהבו אותו, שזה מי מדבר פה? זה הרשב"א, לא אני. מי אומר שיש שני הבדלים אם עבר הבסת ולא ראתה מותרת בבסת שלנו קבוע? זה הרשב"א, הרשב"א אומר שני הבדלים יש. והרשב"א מה סובר בדין אישה שאין לה בסת קבוע? שלא צריכה בדיקה אף פעם, כמו רש"י. ולכן, הרשב"א לשיטתו, ודאי ששני הבדלים, שבסדר שאינו קבוע, עבר רב בסדר לא ראתה, לא צריך שום בדיקה, כל הזמן. אבל לפי הרמב"ם שחייב בדיקה, זה לא מתאים בכלל. אז איך השולחן ערוך מעתיק את זה? תשובה, כמו שהשולחן ערוך גם כן העתיק מקודם גם שיטת הריף, שגם כן לפי שיטתו אין פה קושיה, אז גם כן העתיק גם פה את הרשב"א. אבל אם מבינים את מרן שפוסק כמו הריף והרמב״ם, אין תשובה. אבל השולחן פוסק בעצמו כמו רש"י, נכון? איפה רש"י? זה לא הזכיר אותו בכלל. אישה שאין לה וסת, לא צריכה בדיקה. כן, זה מרן? נראה לי. מה נראה לך? נראה לך לא טוב. טוב, אני לא אוקיי, אין, זה טוב, יכול לזכור, כי לא כתוב. אוכל. שני מילים פה רבותיי על עוד מושג של וסת מיוחד חוץ מהחמש שראינו ויותר מחמש יש מה שנקרא וסת השעות מי המציא את המושג הזה של וסת השעות? זה הרב"ד בא ואומר הנה המשנה אומרת משנה שקראנו בין המשנה ח' למשנה י' יש משנה ט' מתי אישה חושבת לווסת האם דווקא ביחס ליום או ביחס לשעה. מחלוקת רבי יוסי, שאומר יש ימים ושעות וסתות, ורבי יהודה אומר לא, יש רק ימים. אומר הרשב"א, אומר הרב"ד, כל מחלוקת, תמיד צריך להבין, כל מחלוקת שיש בין שני חכמים, זה על בסיס של מכנה משותף. אין דבר כזה שאחד יגיד זה שולחן ויגיד זה כיסא. הם תמיד יגידו, זה שולחן עבודה, וזה יגיד, זה שולחן אכילה. או, זה מחלוקת שיכולה להיות על בסיס משותף. אומר הרב"ד, מה נחלקו רבי יהודה ורבי יוסי? מה גובר? מה יותר קובע? היום והשעה בו בזמן שהם באים ביחד. מה יותר קובע? השעה או היום? הלכה היום, לא השעה. אבל אומר הרב"ד אם הייתה שעה קבועה ולא יום קבוע הנה חינם כולם יודו לרבי יוסי שיש וסת לשעה נו איפה המקרה הזה? בגמרא הגמרא אישה אחת שהייתה כל פעם שעולה מן הטבילה ואין פה יום קבוע לטבילה ובא לעיר מיד מקבלת אמר לו דמעת עירך עין הרע של החברות שלך ולכן מה הפתרון? לכי בעלי על הנער, לא להיכנס לעיר. זה לא ראוי, כי מה ששמע, זה לא השעה שנכנסה, אלא בגלל העין הרע. עכשיו. אם היא נכנסת בשעה אחרת, זה רק כמו לא בשעה אחרת. שואלים על הרב"ד, המאירי והרז"ם, שואלים, רגע, זה לא שעה? זה מעשה, זה מעשה כניסה לעיר. זה שאלה אחת. שאלה שנייה עוד יותר בומבסטית, לפי זה, כל יום תחוש לאותה שעה. אם אתה אומר שזה השעה קובעת, אז כל יום תחוש לאותה שעה. לא כתוב כך. כתוב ב', אם זה וסת קבוע, אז צריך שלוש פעמים כדי לעקור את זה? לא. מספיק שפעם אחת, אומר הרב"ד, מאיפה אני יודע שזה פעם אחת? כי זה התקנה. מלכי בעלי על הנער. ומשמע שלא תיכנס לעיר. ולא תראה, זהו, גמר, נגמרה עם הווסת הזה. וזה הלכה. וסת השעות, סעיף ג', אם קבע וסת לשעות ולא לימים, אין החושת אלא שעתה בלבד,
והווסת הזה נעיקר בשעה אחת ואפילו בלא בדיקה. זה מה שאמרתי בעצם בהתחלה, שיש וסת שהיה דווקא שלוש, ואני שואלת את זה דבר אחד, אם זה מה ש... כעיקרון וסת, המשנה אמרה, אתה כדעני, המשנה אמרה שאינה מתאהרת אלא בשלוש פעמים. זה צריך להיות וסת. פתאום דיברנו על וסתות כאלו שהן לא בדיוק וסתות, כמו וסת האונס, למען דאמר שזה לא וסת, וגם וסת השעות, שני הווסתות האלו, ואולי גם רמת, לפי מה שדיברנו, הנה, שלושה אופנים, שנעקרים בפעם אחת. הם לא חזקים כל כך. עכשיו, יש שאלה, אז החוות דעת עובר, וככה היא משתמע, שהיא קבעה וסת לשעות לפי אותו יום. זאת אומרת, אותו יום פעם אחרונה שראתה, עוד הפעם, לא לבלבל. אם זה יום קבוע ושעה קבועה, לא כרבי יהודה ורבי יוסי, הלכה כרבי יהודה שהיום קובע. אבל אם זה יום לא קבוע, שחוששים לו אותו יום, אבל בשעה קבועה, אז הפך להיות היום לא קבוע, בשעה קבועה. זאת אומרת, אם ראתה פעם אחרונה בראש חודש, ופעם אחת בבית לחודש, פעם בקו זין, אבל תמיד בשעה קבועה. וגם כן, מה זה נקרא שעה קבועה? שעה קבועה צריכה להיות לפי שעון השמש, לא שעון שלנו, אין שום משמעות לשעון שלנו. לפי הזריחה או לפי עמוד השחר, כל אחד לפי לשיטתו. פשטות ההלכה פה זה משמע הזריחה, כמו שראינו בסימן קוף פדלת. לפני הזריחה ואחרי הזריחה. וביום אותו היום שראית, חוששת רק לשעה הזו, אז יש מושג של וסת השעות. זאת אומרת, שעה זה לא יכול להיות גם כן שעת מעשה, אבל המעשה של הכניסה לעיר מבין הרבה שזה לא כמו קפיצה. זה יותר שעה מאשר יושר מעשה. כך הבין הרבה. מה? מה כי זה לא דבר ש... אם היא לא הייתה נכנסת עכשיו לעין, היא הייתה נכנסת שעה, היה קורה לה משהו, לא היה קורה לה כלום. זה בגלל העין הרע, אנחנו תולים את זה. אבל זה לא קשור לשעה שנכנסת, זה קשור למתי שנכנסת, למעשה. כן, הוא קרא, זה הקושיה של הראשונים. זו הקושיה של הראשונים, הרזה והמירי לכם, הם דחו את הפירוש הזה, שהם מושג שעות, אלא הם בכלל מושג שעות. אבל שחנוך הביא את זה. זאת אומרת שהוא הבין, וגם הוא לא הגדיר בדיוק מה זה שעה. שכן ערוך לא הגדיר בדיוק מה זה שעה. במקורות יש לנו רק את המעשה, אין לנו משהו אחר. אז למדו מאותו מעשה, שאם תהיה משהו קבוע שם, אז זה יהיה כניסה לעיר, נכון? זה יותר מעשה מהשעה. אבל גם יהיה משהו אחר. יהיה שעה, גם כן יחשב כדבר קבוע. כי אתה חוזר למשנה, מחלוקת רבי יהודה ורבי יוסי, שם דיברו על השעה, לא דיברו על כניסה לעיר. אז או שישבו את הכניסה לעיר לשעה, או שאנחנו יכולים לבוא ולומר שהשעה היא קובעת. בקיצור, יש משהו קבוע, זה יהיה עדיף על היום. זה מה שכתוב לעניין וסת השעות, והוא נעקר. יש עוד מושג שנקרא וסת השבוע. אז זה וסת השבוע. כתוב בשולחן ערוך גם כן, וסת השבוע. מה זה וסת השבוע? לא כל שבוע רואה, כל שבוע שרואה אין יכול לגרש אותה, אלא רואה כל פעם, לפי מספר שבועות, כל שלוש שבועות למשל, היא רואה. או, אז יש זמן להתאר. טוב, היא רואה, או ארבע שבועות. אם תגיד את ארבע שבועות, אז 28 יום. מה ההבדל בין וסת הפלגה לבין וסת השבוע? אומר הפתחי תשובה, ההבדל בין וסת השבוע לבסת ההפלגה. זה לא תלוי במלא ובחסר. אף פעם, זה לא חודש. זה לא חודש, זה שבוע. שבוע זה תמיד שבעה ימים, ברוך השם. עד עכשיו, שום ממשלה לא שינתה את זה שבוע. זה שבעה ימים. אז ובכן, מה זה ארבע שבועות ובין 28 יום? תשובה. אם זה 28 יום, צריך ארבע ראיות בשביל לקבוע את זה. אבל אם זה שלוש שבועות, ארבע שבועות, לא צריך ארבע. כאילו בשלוש ראיות, שכל זמן יש פה הפרש
אתה רואה שזה מתאים לשבוע, זה כבר ייקרא, זה כבר ייקרא במספר האוניברסיטת השבוע. זה גם צריך ארבע. מה? זה גם צריך ארבע. לא? הייתה יום ראשון, אחרי ארבע שבועות ראתה, ואחרי ארבע שבועות פעם ראתה. אתה רואה שזה תמיד יום ראשון, יום ראשון, שלוש פעמים, אתה רואה שזה נופל תמיד יום ראשון, אחרי ארבע שבועות. אחד, שתיים, שלוש, זה כבר נהפך להיות. אמנם יש מחלוקת רב ושמואל לגבי את הדילוג, אם אנחנו רואים, אבל פה לא אין דילוג, פה זה נופל אותו יום.